טוב, זה השולחן שאני הכינתי מראש, וזה לא רמאות, זה הכל אני. הוא לא מאמין, הוא מתחבר. רואים טוב? הוא מתקרב יותר מדי. רגע. אז מה? אולי להוסיף לזה דבק. גם אותי קצת, שאירו שאני איתי. כמה בינתיים? כמה דקות? 12. יופי. ואז שתי דקות עברו, מגרדים אותם על ושבע צילמתם? כמו שאת רואה את הפרח, מגרדת אותו למוצר, ואז הוא נשאר. זה גם? זה לא מדבקה רגילה שאת שולטת, אלא רק מגרדת אותה. ראית זה? הבנתי איך עושים את זה. את לוקחת את זה מניחה איפה שאת מגרדת. יפה. את שמה חוט, די, ופשוט עולה את זה. טוב, אבל פה כבר ציירתי. אז יש לי פה את כל החלקים? כן. חוץ מחוט הכל יש. רגע, אז אם יש את המדבקות לגירוד למה שאתם צריכים, אז זה לגבות. ביי ביי! כאילו, את רואה, אני למשל את שווה.